שאני פוגשת בתוכי את הרעיון שזה לא אני עושה את הדברים, זה לא אני. שגורם לדברים להיות או להיווצר. ואז זה מתנגש עם הרי התודעה יוצרת את הדברים, התודעה זה במי תלויה שהיא יוצרת את הדברים. יש את הרעיון שהדברים נעשים גם ככה וזה לא, ואני פוגשת את זה גם במחשבות. אני רואה שכל מחשבה כל מחשבה היא סביב אני. כשאני תופסת את זה, כשאני רואה שיש לי חוסר נוחות, אז אני קולטת שזה מחשבה סביב האני, הנוחיות, ואז אני מתחילה להגיד, אני, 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 אני. ואז זה ישר, אני מרגישה שהמחשבה מתמוססת. חיסות שלה. אז מי יוצר את הדברים? מי הדברים גם ככה קורים מאליהם וזה לא תלוי בנו? אז מי במערכת יחסים איתם? זה המחשבה שהיא בתנועה, שהיא בעצם יוצרת והיא גם פעולה ותגובה. היא מנסה להבין שהיא לא זאת שעושה, רק זה טעות, כי גם אם היא תבין שהיא לא שעושה, זה גם רק עוד רעיון שיש לה. זה לחוות בעצם שאת לא, מי שאת זה לא זז, לא זז, זה לא משתנה. אז התודעה עושה, התודעה חובה, התודעה מדמיינת, התודעה בתגובה, התודעה יוצרת, התודעה משמרת, התודעה הורסת, התודעה מתירה, רק מי את? מה הכוח שמניע אותה? ברגע כבר זה הרגל. התניה. כוח אלוהי. לא יודע. רק עוד פעם. מי אני? אני התנועה או זה שלא נע? מנקודת המבט של התנועה לנסות להבין שאני לא זה שעושה, זה לא ברור. זה לעולם גם לא יהיה באמת ברור, כי זה רק רעיון חדש שהתודעה תאמץ. ככל שמתבססים וחווים את עצמך כהיעדר תנועה, שלא זז, לא משתנה, תמיד נמצא, אז ברור שמנקודת המבט הזאת, אני לא עושה שום דבר, כי אני לא משתנה, לא זז. איך אני אעשה משהו? אז בכלל, מה שקורה באיזה רגע, מפסיקים להתעסק האם אני זה שעושה או לא שעושה. כי אם אני אבחן בכלל, מי רוצה לדעת? אני. ומי אני פה? זה שרוצה או זה שלא זז? אז זה נותן ישר סדר בהבדלה, כי זה עוד פעם התודעה מנסה להבין משהו מנטלי, היא תבין משהו מנטלי רק על עצמה, רק אני זה לא הדבר המנטלי, אני חסך מחשבה. אז מנקודת המבט של המחשבה היא אומרת, אני לא רוצה לחשוב,
ומנקודת המבט של עצמי, אני לעולם לא חושב. אז אם ישאלו אותי, תגיד, יש לך תגובתיות? לא. אני חסר תגובתיות, חסר שיפוטיות, חסר העדפה, אני חסר בחירה, אני לא משתנה, אני חסר מחשבה. ואז התודעה תשמע את זה ותגיד, גם אני רוצה את זה. רק זה לא בתודעה. זה מחוץ למשחק, למרות שהתנועה של התודעה לא נפרדת מעצמי, רק היא לא העצמי. והעצמי לא מודע לתודעה, רק מודע לעצמו, ללא שום התייחסות ומערכת יחסים עם התנועה, עם התודעה. רק עצמי לעולם לא נע. ומודע רק לעצמו, זה אומר, אני רק מודע לעצמי. כשיש אני שמודע למחשבה, זה אני תודעתי, מנטלי. אז לפעמים התודעה, אני מקשיב, שומע שהיא מנסה בעצם להבין משהו שאני בתוכי הפסקתי לנסות להבין, כי חקרתי מי רוצה להבין את זה, והתשובה הייתה תמיד אני, וללא המחשבה הזאת מי אני. וככל שחוקרים את זה, נשארים עם זה שהוא thoughtless ו-speechless, חסר מחשבה וחסר מילה, שזה אני. הטעות היא בעצם רק שזה נראה שמי שאני זז למחשבה אני, וזה אני. רק מי שאני לא זז בכלל. ככה מחזירים את התודעה פנימה? כן, ככה הדרך... היא חוזרת לנוח בתוכי, בתוך עצמי. זה בעצם כל מה שהיא עושה בעבודה, היא מחזירה את עצמה חזרה, כי זה מה שהיא רוצה. היא רוצה לנוח בתוך עצמי. גם בוושיסטה, אם תקראי, יש איזה קטע שהוא מדבר, הטבע של התודעה זה בעצם לחפש את האמת בשביל להתמוסס. כשהיא חושבת שהיא חפץ, היא מחפשת את האמת בחפצים של העולם בשביל להתמוסס. לכן היא נצמדת לרצון להשיג חפץ. כשהיא משיגה את החפץ, הרצון נעלם, מוססה, רגעית. רק אז היא חושבת ומאמינה שזה בגלל החפץ, והיא ממשיכה להיצמד לעוד מחשבות, רצונות, להשיג חפצים אחרים, תחושות אחרות, חוויות אחרות. והיא עובדת גם בשלילה. היא לא רוצה חוויות מסוימות, היא לא רוצה חפצים מסוימים, וכשהיא בעצם נפטרת מהם, היא נחגה, מתמוססת לרגע. אז זה אותו דבר, רוצה לא רוצה. כי כשאני לא רוצה תחושה, והתחושה נעלמת, הלא רוצה, שזה רצון, נעלם. היא התמוססה. אז היא בעצם אומרת, אם אני אצמד לרצון הזה, אז אני אתמוסס. לכן מתוך בורות היא נצמדת לרצון. מתוך בלבול. כי היא רוצה לנוח בתוך עצמי, ולהתמוסס. זה מה שהיא באמת רוצה. הכי, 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 הכי בעולם. ואז מה שצריך להתגלות, תתגלה. מה נקרא? אני אף פעם לא יכולה להרגיש או להיות בחוויה של לא אני, לחפש אותה. אני אף פעם לא אמצא.
המחשבה, המחשבה רק תיעלם לתוך עצמך. אין לי מה לעשות שם חוץ מלנוח, להשקיט את המחשבה. מנקודת המבט של המחשבה היא תנוח בתוך עצמך. גם זה לא שאת התודעה משקיטה את עצמה. היא פשוט נעלמת לתוך מי שאת, מעצמך. כן? ואני לא יכולה לעשות את זה. המחשבה אני, כשהיא חוקרת את עצמה, היא נעלמת. היא לא יכולה לגרום לעצמך לחוות את עצמו, שזה לא מחשבה. בעצמך לחוות את עצמו לא צריך מחשבה. לא תלוי במחשבה, בתנועה, שום דבר מזה. שמה לב בתרגולים שכל מחשבה שהיא רצון באיזשהו חפץ כלשהו של העולם, ברגע שאני רואה את הרצון זה גם מתמוסס, אבל זה נתקע כשאני בתוך בגוף הפיזי עצמו. אני מרגיש, אני רואה שאני קשה לי לעזוב אותו, ואני אשמח לכלים. אני מרגישה שאני חווה הכל בשדה של הגוף, ואני מרגישה תקועה. גם את עצמך חווים בשדה של הגוף. לא חווים את זה בשום מקום אחר, מחוץ לשדה של הגוף. רק חווים את השדה של הגוף, חווים את עצמך בשדה של הגוף, בלי מחשבה או תפיסה מנטלית של גוף, אז אי אפשר להגיד שיש גוף או אין גוף. כי זה תהיה מחשבה, זה תהיה הקרנה. יש את הרעיון שאני פוגשת אותו שנים, שאנשים שמדווחים שחוויות שיצאו מהגוף ויכלו לטייל. זה לא חוויה ישירה. הם מתארים מה שאני שומע. זה תיאור של תודעה. יצאה מהגוף, זה אומר, היא הייתה לפני זה בפנים, אחרי זה היא נהפכה להיות בחוץ, והיא תהילה, זה אומר, היא בתנועה. אז זה יכול להיות אסטרו-טראבלינג, זה יכול להיות לטייל בממדים בעולמות שונים. אני רואה את זה כמשהו שהוא חוסר הזדהות עם הגוף. לא, כי הם מזדהים עדיין עם גוף מופשט, כמו בחלום. זה אותו דבר? אותו דבר. זה רק תעתוע במה התודעה יותר מאופנטת מזה, כי היא אומרת, וואו, השגתי כבר משהו, זה צעצוע חדש, כי אם קודם זה היה אובייקט, עכשיו זה היה סובייקט במופשט. אותו דבר. וזה לא דרך החלק הזה צריך לעבור בשביל... זה... כמו כל חוויה אחרת שהיא מתגלה, אם היא מתגלה, ולעשות הבדלה, לוותר גם עליה. אחרת נופלים בפח, וזה מלכודת שיכולה גם ליצור תסכול, וגם התודעה מחפשת עוד פעם את החוויה, ואם מתרגלים את זה, אפשר לחוות את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. וזה חלק הכרחי בלעבור דרך בשביל להגיע ל... מה פתאום? לחוויה הישירה? לא, כי זה עוד פעם יציאה.
אין דרך לחוויה ישירה. זה כמו, זה יותר קרוב מלטפס ממדרגה אחת למדרגה אחרת. אין דרך. אין דרך לתודעה, אין דרך לעצמך. מה זה אומר? זה כמו להגיד, איזה דרך הדג צריך לעשות בשביל להגיע לאוקיינוס? איזה דרך בדיוק? דרך הריף הזה, ויש שם חור, ואז הוא, אם הוא ישחה למעלה, ואז הוא יראה פתח, וכשהוא ייכנס, אז הוא ייכנס לאוקיינוס. כן, זה הכל אשליות, תעתועים של המחשבה. המחשבה לעולם לא יכולה להיות נפרדת מעצמך. זה כמו להגיד, איזה דרך האובייקט צריך בשביל לחזור להיות בחלל. הוא לעולם לא יכול לצאת מהחלל. הוא לא מתקיים ללא החלל. והוא לא חוזר לתוך החלל. כי מה התודעה מחפשת? זה באנגלית supernatural powers. קסמי. כי אז היא תוכל להישאר יעירה ולהגיד, וואו, תראה אותי, תראה מה קרה לי, תראה מה חוויתי, תראה כמה מדהימה אני, כמה נפלאה אני. כמה מיוחדת. בטח לך לא היו את החוויות האלה, רק לי. אז יוצר דואגת ככה לשמר את אני ישות נפרדת. ואם תשתפי את החוויה שלך, אני אוכל תמיד להגיד, לי הייתה חוויה יותר עמוקה משלך. טיילתי בעוד מימד שאת עוד לא הגעת אליו. אולי פעם תגיד. וזה בדיוק המלכודות שהתודעה עושה. וזה להיות שבוי בתוך חלום. אין הבדל. כשלעיתים כשאני יושבת, אז אני מרגישה תחושה קשה, תחושה בגוף, ואני לא יכולה לנתק את המחשבה שאני חייבת לזוז. זה לא משנה. ואז אני זזה, כי אני מזוהה עם, עם הכאב. עם המחשבה. עם המחשבה. רק ויש לעתים ישיבות שאני יושבת, נכנסת לתנוחה לא נוחה, אבל לא כואב לי. ואני יכולה להמשיך לשבת ו... זה לא משנה. אולי האנשים מתבלבלים ומדמיינים שהתודעה אצלי שונה מהתודעה אצלהם. פעם זה ככה וזה פעם ככה. רק מה שלא משתנה, הוא לא משתנה. וזה משם. זה לא אם היא מזוהה או לא מזוהה. כשהתודעה מזוהה, זה מאפשר לך לראות את, את זה או בלי להזדהות או עם להזדהות. וככל שרואים את זה בלי להגיב לזה, בעצם זה זיכוך. מה זאת אומרת בלי להגיב? בלי לרצות שזה יהיה אחרת. מה זה אומר? התגובתיות כבר עלתה. הזיהוי שיש שם הזדהות כבר נמצאת. השאלה אם את, יש לך רעיון שזה לא אמור להיות ככה, שמשהו לא בסדר, שאת רוצה את זה אחרת. אז בעצם את לא בתצפית ישירה על זה. מתנגדת וזה משמרת וגם את זה
לראות מזכך את זה. איפה שהתודעה משמרת, כשרואים את זה, זה מזדכך. זה לזהות את המקום שלא זז בתוכך, שיודע את עצמו כבר. את זה יש בתוכך, אתה יודע את עצמו, את זה, זה זה. אז זה לדעת שזה את. יהי מה זה את. כל השאר זה תופעות שמופיעות ונעלמות, ובתהליך של חזרה, יציאה, התמוססות, התהוות, זיכוך, הצמדות, תגובתיות, עד שהאנרציה הזאת תיחלש ותיעלם. מתי? זה גם לא עניינך, כי לא אכפת לך. למה לא אכפת לך? כי זה לא מי שאני גם ככה. כי למי שאת אין העדפה, לא מושפע מה קורה עם התנועה. זה מאוד מהותי לראות את זה, כי אז אפשר, אז מתאפשרת התנועה בלי להפריע לה, בלי מניפולציה. כי אחרת זה איך שאני רוצה את זה, או לא רוצה את זה. איך שאני חושב שזה צריך להיות, או לא צריך להיות. שזה הכל תגובתיות, הכל ריאקטיביטי של התודעה. רק עוד פעם, מי אני? מי אני חסר תגובתיות? לא זז. שקט. רק לא לרצות שזה יהיה אחרת, אז גם כביכול תגובתיות היא בהרמוניה. תגובתיות היא חלק מה זיכוך שקורה. תגובתיות היא הרמוניה. הכל מאיזה נקודת מבט. כי מי שאני אחד עם התגובתיות, הוא לא בתגובה לזה, הוא חסר העדפה לזה. כשיש תגובתיות ויש תחושה שיש אני נפרד, שאו אוהב את זה או לא אוהב את זה, או מקבל את זה או דוחה את זה, או רוצה את זה או לא רוצה את זה, אז בעצם נוצרה דואליות בין אני והתגובתיות, או שהתגובתיות זה אני. ואם זה תגובתיות זה אני, זה למשהו כבר חיצוני. או תחושות, או אדם, או מחשבות. אז כל ההבדלה שעושים מדועלי. כל ההבדלה היא רק התרה. היא לא מאפשרת לך לחוות את עצמך. לכן תרגול לעולם לא יאפשר לך לחוות את עצמך. הוא רק מאפשר לתודעה לחזור, ואז אתה כבר עצמך, אתה לא השגת את עצמך. רק אתה אומר שתודעה חופשית היא תגובה לשום דבר שעולה. כל מה שעולה, עולה בלי מעצורים, ללא התנגדות. נכון. זו תודעה חופשית. כן, גם כשהיא רואה את הדברים כמו שהם, בלי לפתח אותם. מה זה אומר? בלי הלבשה. זה אומר שהעיניים רואות, כבר התודעה מקרינה. רק זהו. זה כמו
זהו. זה גם מאוד טבעי לחוות את זה, שאם נחים לרגע, והעיניים פקוחות, והן רואות, ואני לא רואה ולא חושב על שום דבר. זה קורה כל כך הרבה פעמים אולי ביום, או מעט פעמים ביום, רק רוב האנשים בכלל לא שמים לב לזה, וככל שהם יוצאים יותר החוצה, אז גם אין להם אפילו את הגאפ האלה. שזה התודעה הכי כמהה לזה. היא הכי, הכי, הכי כמהה. זה כל מה שהיא רוצה, זה רק, היא רוצה קצת חופש, מנוחה. רק שהיא נחה ונרדמת, היא מתעלפת, היא חסרת מודעות. יש שם כיסוי. לכן כל המכשירים וכל היציאות שמסיקים את התודעה לצאת, כאילו עצומת לב, ואז יש גירויים, כן? כי כל עוד זה ממשיך להיות בתנועה, וזה גם לא תנועה הרמונית, כי זה לא טבע. כי אם היא תצא ותשב על שפת הנחל והיא תראה תנועה רפטטיבית של מים, היא לא תוכל לצאת. מה שקורה, היא תראה את היעדר תנועה בתנועה של המים. רק לא במים, זה אצלה בתוך. אותו דבר עם, בכל מיני תנועות בים. אותה, יש אותו איזה rhythm, הוא לא, השינויים הוא לא כאוטיים. זה איזה מחזוריות, אז זה מאפשר לתודעה לצאת החוצה ובעצם להתכנס פנימה. וכל המכשירים האחרים, ועיר, ושלטים, וכל הדברים האלה, מקפיצים אותה, אז היא לא, היא נהיית מאוד חלשה. ולזה אנחנו קוראים מודרניזציה, התקדמות. תודעה חלשה בעצם. לא מרוכזת, קופצת. הרבה מחשבות כתוצאה מזה. רצונות. וככל שיש גם יותר מילים, היא גם קוראת. אז זה עוד מחשבות. לכן עיר זה פחות הרמוני. כי זה מיינד, תודעה שהיא מוחצנת, לא הרמונית. רק אם מישהו, אם התודעה מכונסת, הוא גם ישן לזה. כי אפשר, מישהו מרוכז והוא הולך, בכל העמולה הוא לא ראה שום דבר. הוא לא שם לב לכלום. אז גם זה לא כל כך תלוי בחוץ. רק אם נבין, כשהתודעה יוצאת החוצה, גמרנו, היא, בייחוד בסיטואציות כאלה, היא הולכת ונחלשת. ואז מבינים הבדל בין טבע קצת לעיר. שאנשים בעיר, כשהם יוצאים לטבע, זה יותר מדי להם הרמוני. כי הם התרגלו לחולי, מחלה. וזה אותו דבר עם מישהו שהוא בגוף כל כך טוקסיק, תשימי לו קולה או מיץ ירוק, הוא ילך לקולה, לא לירוק. אם בכלל רואה את זה בעבודה. זהו, אז ככה אנחנו יכולים לראות בעצם. אפילו מיץ אבטיח, שזה כזה טעים, ואני שותה, יש לי מכונת מיצים בעבודה. ואנשים רואים את זה, וישר הולכים למקרר לקולה.
מדבר על המיצים הירוקים, אבל... מצחיק. כן, גם אתמול הייתי בקניון, וכשיצאתי ממנו הבנתי ש... כל החוויה שלי בקניון, הייתי לבד. בקניון. לבד. כביכול היו שם מפוצץ, אבל ממש היה לי שקט כל הזה. זה לא היה... כי זה לא קשור. רק עם המחשבות. ראיתי את המחשבות כל הזמן. ראיתי את הלבדות שלי. את הלבד של זה. זה... אז זה נואנסים שהם גם חשובים להתחיל לשים לב לתודעה, לכן גם מדי פעם משהו בתוכי מצביע על זה. זה כמו דוגמה לקניון, או אנשים שעובדים. והם כל היום תחת מנורות פלורסנט. ואחרי זה כשהם יוצאים ויש קצת שמש, הם מתכסים ומגינים, חוסמים את עצמם את כל דרך האפשרית לאנרגיית חיים. השמש מאפשרת לעגבניה לגדול, לירק, ואפילו לבעל חיים שאולי הם אחרי זה אוכלים. מזה הם מגינים. ממשהו שהוא בכלל לא טבעי, אותו הם לא חוסמים. לפחות הם אוכלים את החיה שקיבלה את השמש. לא, גם אחרות לא מקבלות את השמש שם במכלול. אז יש כאן לראות עד כמה התודעה היא חולה. וזה אומר, עכשיו הריפוי שלה זה להתחיל לראות את החולי של עצמה, ולהפסיק להזין את החולי הזה. זה הריפוי היחידי. הריפוי באמת הוא התודעתי. והיא המרפא של עצמה, זה גם היפה. אף אחד לא יכול לעשות זה בשבילה. עכשיו זה כמה היא מוכנה, א', להכיר במחלה, ולא להכחיש אותה, ודבר שני, שיהיה לה רצון לרפא את עצמה, ואז לקחת פעולה של ריפוי. זה אקטיבי לחלוטין, רק זה פנימי. והשאלה מי מניע אותה לא רלוונטית. לא, כי אין לנו מושג. והעניין של ההשתדלות ושל הרצון. או גם זה לא ברור. הרי אצל אחד זה ככה, ואחד רצה, וגם אם תסתכלי עלייך, רצית, ואז כל מיני כיוונים משכו, ואז, והיה התנגדות למשהו מסוים, ופתאום משהו השתנה. את יכולה להסביר מה הסיבה שזה גרם לשינוי הזה? בגדול כן. רק. אבל ראיתי שזה לא עובד. אוקיי, רק היה איזה משהו, מה גרם לך לראות שזה לא עובד? זהו. מסתורי. אז בואו נשאיר את זה, בואו נשאיר את זה כמסתורי, כי חוץ מלספר סיפור על זה, אנחנו לא באמת יודעים. אז במה זה משנה? זה לא משנה. רק תודעה שלא בוגרת, היא תגיד, אז אין לי מה להשתדל. והיא תלך, זה רק הקול של ההתניה בתוכה בשביל לשמר, ללכת להמשיך לשתות אלכוהול וללכת לאכול משהו שהוא הוא רעיל, טוקסיק בשבילה ולהמשיך את... אבל היא צריכה את זה בשביל להשתחרר, ללכת למקומות האלה, בשביל להתעורר. אם היא לא... בוגרת ורואה כבר את הפגמים של בזה.
כי יש לה לראות את הפגם, להכיר בו. יש לה לראות את שהיא בחולה, ולהכיר במחלה, ולראות שמחלה זה לא ריפוי, רחוק מבריאות. רחוק, ממש ממש זה רחוק רחוק. וזה גם לא מצב טבעי, זה הכי מצחיק. המצב הטבעי הוא בדיוק הפוך ממה שרוב התודעות חושבות ומאמינות שהוא טבעי. התודעה מאמינה שזה טבעי לפחד. פחד זה בכלל לא דבר טבעי, הוא דמיוני לחלוטין. אין בו שום דבר טבעי, הוא לא נחוץ לשום דבר. אם הוא קיים הוא נחוץ, לא? לא, גם כשהוא קיים הוא לא קיים, הוא חלום, הוא מדומיין. זה כמו להגיד החלום קיים, לא, הוא לא קיים. אבל זה הדיפולט שממנו בעצם... רק זה לא טבעי. זה לא מצב טבעי. מצב הטבעי זה לחוות את עצמך. חופש מוחלט, לא זז, לא משתנה, לא מושפע. ובגלל שזה אחד עם הכל, זה אומר להיות אחד עם כל מופע, כל תמונה מנטלית שמופיע. שאלה מיינדית לחלוטין, למה סדרי עולם לא כאלה? מאיפה מדברים זה שעשה את סדר סדרי העולם? ומה זה משנה? כי סדרי העולם הם רק תמונות ותפיסות מנטליות אצלך. בתוכי. כן. בתוך מי שאת בכלל. סגרת לי את המנה.